אבל אנחנו מבקשים להתחיל במה שעשוי להפוך לדרמה פוליטית-מדינית כבר בימים הקרובים. ישראל מסרבת בינתיים לשחרר את הגל הרביעי של האסירים הפלסטינים, עליו התחייבה במסגרת חידוש המסע ומתן. הפלסטינים כבר מאיימים שלצעד הזה יהיו השלכות. אנחנו רוצים לומר שלום לסגן השר דני דנון מהליכוד, לחבר הכנסת מאיר שטרית התנועה, ולחברת הכנסת מרב מיכאלי מהעבודה. ערב טוב. חבר הכנסת שטרית, בעיתון אלחיית צוטט ראש הממשלה כמי שאומר שחרור האסירים יפרק את הממשלה שלי. יכול להיות שהוא נבהל מהאיום של דני דנון? הגיוני. או שיש איום של ציפי לבני? אין איום של ציפי לבני, אבל יש איום בהחלט של הימין בתוך הממשלה נגד נתניהו, השחרור בעיקר האסירים הישראלים. אני אגב לא שמח מכל השחרור של הישראלים, אני הייתי מתלוי בי, מלכתחילה הייתי מתנגד לשחרור של שום אסיר פלסטיני, זה, והייתי מעדיף להקפיא את ההתנחלויות. טוב, אבל זה כבר עבר, זה הייתם צריכים להתנגד אז. ואני חושב שבמצב שאנחנו נמצאים היום, ביבי באמת נמצא בצומת של קבלת החלטה, זו החלטה מאוד מאוד קשה, ואני חושב אם הוא באמת יתחייב, הוא צריך לקיים את ההתחייבות, צריך להבין את ההשלכות. כמו אתה אומר לראש הממשלה, תשחרר את האסירים שהתחייבת, כולל הערבים הישראלים? אם הוא יתחייב, זה בניגוד גמור לדעתי, אבל אם הוא יתחייב, הוא צריך לכבד את ההתחייבות, כי אחרת ישראל עלולה להיות מואשמת בזה שהיא מכשילה את המשא ומתן. אני רוצה לומר עוד דבר חשוב. היום כבר שומעים קולות בחמאס, שכבר לוחצים על הפלסטינים, על האש"ף, על האש"ף, ואומרים להם, אתם רואים? כל הניסיון שלכם להגיע לשלום עם ישראל נכשל, הדרך הכי טובה זה חטיפות של חיילים, וראיתם שאנחנו שחררנו באמצעות חייל אחד, מאות, אז תעזבו את דרך השלום, זה לא הולך לשום מקום. ומעביר אותי אליך דני דנון, שראש הממשלה כמובן קצת התבדח על האיום התפטרות שלך, אבל בסך הכל כשראש ממשלת ישראל מתחייב לשחרר אסירים מול כל העולם, ולא רק מול הפלסטינים, הוא אמור לעמוד בהתחייבות שלו. רינה, אנחנו לא פריירים. ראש הממשלה רואה מה קרה, אבו מאזן ניצל אותנו, אמר אני בא למסע ומתן. למה? היה מסע ומתן אמור להסתיים רק בסוף הפרטישה חודשים. לא היה שום מסע ומתן, היו כמה תמונות יפות של ציפי לבני עם עריקת. לא היה שום מסע ומתן אמיתי. הדבר היחידי שקרה, ששחררנו רוצחים, שחררנו מחבלים, והיום ראש הממשלה בא ואומר, הבנתי, זה התרגיל שעשיתם לי, אני לא במשחק הזה יותר, ודרך אגב, הממשלה לא תחזיק מעמד עם שחרור הרוצחים. הממשלה טיפול, שמענו את זה משרים בכירים בממשלה שאומרים, אנחנו ניתן לאבו מאזן תמונות ניצחון של ערבים ישראלים שרצחו משפחות יהודיות בשביל כלום. גם עם כל הכבוד ללחץ האמריקאי, למה בארצות הברית של אמריקה לא משחררים רוצח אחד? יש שם עונש מוות ב-32 מדינות. שם את המחבל שפוצץ את המטען במרתון בבוסטון, הולכים לתת לו זריקת רעל. ולנו הם באים ואומרים, תשחררו. אתה צודק, אבל איפה הייתה החוכמה הזאת? כשקיבלו את החלטה שחררו את האסירים. אני התנגדתי גם אז, אבל הייתה ציפייה שאולי יש משא ומתן חדש, אולי משהו קורה. היום גם אתה יודע ששום דבר לא קורה. אני רוצה לצרף את חברת הכנסת מרב מיכאל ולומר לך, הרי זה די שקוף שאבו מאזן מתהלך במשא ומתן הזה רק במטרה לשחרר אסירים, ואין לו באמת כוונות להתקדם. גם כמה מאנשיו אמרו את זה בפה מלא. כמו שאת רואה, הבעיה שלי כרגע היא לא הפלסטינית, אלא בתוך ממשלת ישראל. אני לא כך מבינה מה עמדתה של ממשלת ישראל. היא רוצה הסדר, היא לא רוצה הסדר. היא רוצה לשחרר, לעמוד ביכולת חוויות שלה. הם לא רוצים לשחרר אסירים סתם, לחינם. הדיבור הזה של פריירים, אני מאוד מצטערת, זה כנראה עובד על האוהדים של דני דנון, ויש לי הרבה כבוד. אגב, אני רוצה להגיד לך, אני לא מסכימה עם העמדות של דני דנון, אבל לפחות אני יודעת מה הן. דני דנון אומר, יש שחרור אסירים, אני אתפטר מהממשלה. ממשלת ישראל, אני עוד לא הבנתי, היא רוצה הסדר או לא רוצה הסדר. מה עמדת הממשלה? ממשלת ישראל עמדתה היא בעד מדינה פלסטינית, חבריי? העמדה שלנו שאנחנו מוכנים לנהל מסע ומתן. מוכנים לנהל מסע ומתן, אבל לשלם בעבור התענוג לנהל את המסע ומתן, והסקנו. אז עמדת ממשלת ישראל זה שהיא מוכנה לשלם מסע ומתן? אני שואלת לגבי הסדר. לנהל מסע ומתן, בהחלט זה מדיניות הממשלה. יש פה עוד חבר בממשלה. אז את מבינה? זאת אומרת, עמדת הממשלה היא לנהל מסע ומתן. ומסע ומתן, מה לעשות? אתם התחייבתם לשחרר אסירים. עכשיו, אם מדינת ישראל לא תעמוד בהתחייבות, אני רוצה להגיד, אני חושבת שזה מאוד לא חכם לשחרר אסירים בלי הסכם. אני חושבת שאסירים הם חלק מאוד חשוב מבניית האמון של היום שאחרי הסכם. אבל בזמן שעוד לא הגענו להסכם, לא חכם לשחרר אסירים. אבל זאת הייתה זה מה שישראל החליטה בשביל... אבל אני רוצה עכשיו את זה, זה באמת מפנה אותנו אליך, חבר הכנסת מאיר שטרית. באמת עושה רושם שנתניהו לא באמת רוצה להגיע להסכם, הוא גם רוצה להרוויח זמן, הוא ואבו מאזן, שניהם כמעט באותה פוזיציה. השאלה מה אתם עושים שם? אלה שהניפו את דגל המסע ומתן וההסדר מול הפלסטינים כל מערכת הבחירות שלהם. את צודקת, זו הסיבה שאנחנו בממשלה הזאת, ציפי לבני, ואנחנו שמנו על שולחן
של מערכת הבחירות את הנושא המדיני, וזו הסיבה היחידה שאנחנו תומכים בממשלה. אני חושב שהדבר הזה קריטי. אני לא יכול להגזים בחשיבות של עשיית שלום הפלסטינים, ואני אסביר גם מדוע. יש שמזרח התיכון כולו עבר טלטלה. עכשיו, בניגוד לתפיסת העולם הכללית, שאומרים טלטלה, העולם כולו נגדנו, זה ממש הפוך. ואני אומר לך את זה מידיעה, לא מניחוש, ממש הפוך. היום, בגלל הטלטלה הגדולה הזאת, הדבר, יש כל כך הרבה הזדמנויות למדינת ישראל, נפתחות. הדבר היחידי שמעכב את זה, זה אי שלום עם הפלסטינים. אבל אני שואלת אותך, שלום עם הפלסטינים יש לו השלכות ענקיות על כל העולם של המזרח התיכון. רגע, לכן אני קורא לראש הממשלה ללכת עם הדרך הזו עד הסוף. כן, אבל השאלה... אם יהיה מי שישבור את הסכם השלום, צריך שישראל לא תהיה זאת. שהפלסטינים ישברו, זה בסדר גמור, אז נדע שהם אשמים. אני חושב שאם ישראל לוקחת על עצמה את האחריות לפרק את הסכם השלום, זה יכול לגרום לפגיעה. מאיר, אני אומר, לא להגיע להסכם. ציפי לבני מדברת גבוהה גבוהה, נוסעת כל פעם לוושינגטון. ולהפסיק את המשא ומתן. בפועל שום דבר לא קרה מהשיחות האלו. הם קיבלו את המחבלים, הם הצטלמו, הם יצאו מנצחים, ושום דבר לא יצא מזה. בשביל עוד 9 חודשים של ביבי. אגב, ציפי לבני לא עשתה שום דבר על דעת עצמה. כל מה שהיא עשתה זה מיושב-ראש המפלגה שלה. נכון, יש לי גם ביקורת על התנהלות הממשלה, נשקור המחבלים. יצאנו נגד ההסכם. אז זה ששחררו מחבלים כבר בתחילת הדרך כשהממשלה החליטה, עניתי נגד זה בכל מיני. חבר הכנסת שטרית, אני רוצה שאלה אחת מאוד קונקרטית. התנועה, כמה זמן היא תשב בממשלה שלא מתקדמת במסע ומתן? כל עוד אנחנו מאמינים שראש הממשלה אכן מעוניין להגיע לשלום, אנחנו שם. כשהתשובה כזאת אומרת, אנחנו נשאר כל הזמן. לא, אם נגיע למסקנה, נוח לנו. אני אגיד אחרי, יכול לקרות הפוך מה שאני מדבר. יכול לקרות מחר שהכל מתפוצץ, אין מסע מתן שלום, הכל מת. אני לא בטוח שאנחנו אז נוכל להישאר. לא מקבלות תשובה בדיוק. זה שוב הדבר הזה, רינה. יש פה דבר מדהים. באמת, ראש הממשלה הוא כבר 5 שנים ראש ממשלה. הוא מעולם לא הביא תוכנית מדינית. הוא מעולם, חוץ מה שאני אגיד פעם אחת, 2 מדינות, במין אמירה כזאת, מעולם הוא לא הביא תוכנית. אני לא מבינה מה העמדה שלו, אבל גם מילה שלו, של הממשלה. אין עמדה של הממשלה. אני צריך להגיד שלא רק בעניין המדיני אין עמדה של הממשלה, יש בכל דבר אחר. זה מין ממשלה של מיליציות. כל אחת מקדמת איזה אג'נדה שלה, ובסופו של דבר אנחנו תקועות ותקועים בלי הסכם. אבל יש ראש ממשלה שהולך על תהליך מדיני, ועל תנאים, אגב, התנאי שראש הממשלה שם גם יושב ראש המפלגה שלך. הכרה בישראל כמדינה יהודית, זה חבר הכנסת הרצוג תומך בזה גם. ראש המפלגה שלי הוא לא במסע ומתן עם ראש הממשלה. כן, אבל זאת עמדתו, יש לו עמדה. אבל זה לא רלוונטי, זה בכלל לא רלוונטי. ראש הממשלה אמר בכנסת, זה אגב, זה מהפכה. בצורה מפורשת, שהוא בעד 2 מדינות לשתי עמים. אני יודע שדני מתנגד לזה בכל תוקף. אבל זאת לא עמדת הממשלה. זו עמדת הממשלה. אין שום... מירב, תמיד את מאשימה את ראש הממשלה, מאשימה את הימין. מה עם הפלסטינים? הכל בסדר אצלם? הכל טוב ויפה? אנחנו תמיד האשמה אצלנו? הרי ברור, גם ברק ניסה, גם אולמרט ניסה. תעני על זה. רגע, בוא ניתן לה לענות על זה. אין לי לדבר. לא משנה מי יהיה שם. תן לה לענות על זה. אני, אין לי אחריות על הפלסטיניות ועל הפלסטינים. לי יש אחריות כלפי אזרחיות ואזרחי מדינת ישראל. לאורך כל השנים מוכח שכל הסכם שלום של מדינת ישראל חתמה עליו הוא הערובה הטובה ביותר לביטחונה. אני היום כחברת ועדת חוץ וביטחון יודעת בדיוק את מה שאמר פה חבר הכנסת מאיר שטרית, חברי לוועדה, ואתה בתור סגן שר הביטחון צריך לדעת כמה הזדמנויות יש לנו היום באמת להביא לביטחון גדול הרבה יותר במדינת ישראל באמצעות הסכמי שלום עם מי שאפשר לעשות אותם. אני אגיד חברותיי, כדי לחבר את מרב מיכאלי, בסדר? חברותיי, תודה רבה לכם, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה סביב השולחן העגול שלנו.